מען ת"כ ח, סעיף ו', אומר השולחון נורוך, קללות שבתורת כהנים, הקללות שנמצאים בתורה בספר ויקרו, בפרשת בחוקו ישאי, אין מפסיקים בהם, אלא יחיד קורא כולם. לא מפסיקים. דהיינו, לא מחלקים אותם לשני קרואים, אלא קוראים לאדם אחד, והוא קורא את כל הקללות מתחילתם לסופם. למה לא מחלקים את הקללות לשתיים? למה הקללות נקראים בעלייה אחת? נקרא דברי המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה בסעיף קטן תסבוב, וסמכו חז"ל את ההלכה הזאת על מה שכתוב בפסוק, מוסר השם בני אל תימס ואל תקוץ בתוכחתו, כך כתוב בפסוק במשלי. ואם היה זה הקורא מפסיק בהם והיו צריכים לקרוא אחר, היה נראה כאילו קץ בתוכחת השם יתברך. כתוב בפסוק, מוסר השם בני אל תימס ואל תקוץ בתוכחתו. אם היו מחלקים את הקללות לשתיים, היה נראה כמו שהראשון קץ חלילה בתוכחת השם. הנה, הוא מפסיק באמצע וקורא למישהו אחר. לכן מעלים לתורה עולה אחד, שהוא קורא את הקללות מתחילתם לסופם. הלכה אחת, הלכה שנייה. ומתחילים בפסוקים שלפניהם, ומסיים בפסוקים שלאחריהם. גם כשקוראים את הקללות בתורה, לא מעלים לקרוא בתורה מתחילת הקללות ומסיימים בסוף הקללות. אלא מתחילים קצת קודם ומסיימים קצת אחר כך. למה? מה העניין? למה לא קוראים את הקללות בלבד? נקרא את דברי המשנה ברורה. ואומרו דא חז"ל שמע הקדוש ברוך הוא אינו בדין. שיהיו בניי מברכים אותי על הצרות שלהם. זה לא בדין. שבניי, עם ישראל, יעלו לתורה על הקללות ויברכו. יברכו ברכת התורה לפני ואחרי הקריאה. אלא יקרא אחד הכל. כמו שלמדנו בהלכה הקודמת, שקוראים לעולה אחד לכל הקללות, ויתחיל בדבר אחד ויסיים בדבר אחד. יתחיל קצת קודם ויסיים קצת אחר כך, לא על הקללות בלבד. ויוכל לברך תחילה בסוף. ומשום זה לבד, משום ההלכה הזאת בלבד, דהיינו, משום ההלכה הזאת שאנחנו לומדים עכשיו, שאינו בדין שיהיו בניי מברכים על הקללות, היה מספיק רק להתחיל פסוק אחד קודם ולסיים בפסוק אחד אחר כך, לא צריך יותר מזה, אבל יש כאן בעיה. מפני דקאי מלון שאין מתחילים בפרשה פחות משלושה פסוקים, לא מתחילים לקרוא פחות משלושה פסוקים סמוך לפרשה, וכן אין מסיימים סמוך לפרשה פחות משלושה פסוקים. אז אם כן, לא מספיק רק להתחיל פסוק אחד קודם, פסוק אחד אחר כך. פרשת התוכחה זה פרשה בפני עצמה. צריך להתחיל שלושה פסוקים קודם ולא לסיים אלא עד שלושה פסוקים אחר כך. כי זה הכלל, לא מתחילים אלא משלושה פסוקים קודם ולא מסיימים אלא משלושה פסוקים אחר כך. לכן צריך להתחיל שלושה פסוקים מקודם התוכחה וכן לסיים בשלושה פסוקים אחר התוכחה. עוד אומר המשנה בוא בסעיף קטן י"ז. במקום שנוהגים שהרב אף בית דין יהיה שלישי, במקום שנוהגים לחלוק ערובות לרב, מעלים אותו לתורה כשלישי אחרי הכהן והלוי. בשלישי יש את פרשת התוכחה. היא פרשה בפני עצמה בתוך העלייה של שלישי. אם כן, שוב, לא יישאר להתחיל שלושה פסוקים מקודם קריאת התוכחה. פרשת, דהיינו העלייה השלישית, מתחילה ארבעה פסוקים לפני פרשת התוכחה. אם ירצו להעלות את הרב כשלישי, ולא יקראו בקריאה שלו את התוכחה, דהיינו יפסיקו לפני התוכחה, אז יישאר רק פסוק אחד להתחיל ממנו. כי יש שם, לפני התוכחה, משליש שבעת התוכחה יש, יש ארבעה פסוקים בלבד. וצריך שלושה פסוקים לפני התוכחה, ושלושה פסוקים בשביל העולה שלישי. אז מה יעשו? אומר רבי שנה ברורה, יש להתחיל, לזה שעולה לתורה בפרשת התוכחה, יש להתחיל לקרוא עבורו עוד פעם שלושה פסוקים למפריע. למה? כדי לקיים את ההלכה שאנחנו לומדים עכשיו, שצריך להתחיל קודם, ואי אפשר להתחיל לפני פרשת התוכחה האלה בשלושה פסוקים. לכן צריך לחזור על מה שקרא הרב שלושה פסוקים אחורה. אבל נכון יותר, אומר המשנה ברורה, שהרב ימחול על כבודו. ובאותה שבת יעלה לרביעי, ואז יתחילו לקרוא לאותו שעולה פרשת התוכחה משלישי. עוד אומר המשנה הבועה, מעריל הקפיד על מי שעלה לתוכחה. דהיינו לא להעלות סתם אדם לקריאת התוכחה. דה דווקא השמש שסוחרים אותו לזה אין קפידה. אבל סתם אדם שלא יעלה לפרשת התוכחה. זה הכל לכתחילה, אבל בדיעבד, אם קראו לו כבר, בוודאי צריך לעלות, ולא ירה לו שום דבר, כי יש בזה מי שקוראים לו לעלות לתורה והוא לא עולה מתקצרים ימיו, גורם שיתקצרו ימיו. דכיוון שעולה מפני כבוד התורה, שומר מצווה לא ידע דבר רע. ובהרבה מקומות נוהגים שהשליח ציבור הקורא בעצמו עולה, דהיינו הבעל קורא עצמו, הוא עולה לתורה בפרשת התוכחה. ונכון הוא, ואפילו אם הוא כהן, פרשת תוכחה זה שלישי, והוא כהן צריך לעלות ראשון, מה יעשו? אומר המשנה הברורה, יכול לקרוא מתחילה פרשת בחוקו ישאי עד התוכחה, ומניין הקוראים ישלים אחר כך, כדי שהתוכחה תהיה בעלייה של ראשון, בעלייה של הכהן. וכן פרשת סקיטובוי, שגם שם יש קללות, יצמצם, שישתלם מניין הקוראים עד שם, והוא יהיה האחרון. אבל <אם אם בלכור> כהן <קורא> יסדר את זה בצורה כזאת שהתוכחה הן של פרשס בחוקו ישאי והן של פרשס כיסובוי יהיו בחלקו של הראשון. עוד אומר השולחן ערוך שכל זה שאנחנו לומדים עכשיו שלא מפסיקים בקריאת התוכחה זה רק בפרשת התוכחה שנמצאת בספר ואיקרא בפרשת בחוקו ישאי אותה לא מחלקים לשתיים אבל הקללות שבמשנה תורה בפרשת כיסובוי, את הקללות הללו אפשר לחלק לשתיים. אבל קללות, אומר השולחן ערוך, שבמשנה תורו יכולים להפסיק בהם. למה? מה ההבדל בין הקללות של פרשת קיסובוי לבין הקללות של פרשת בחוקויסאי? המשנה ברורה אומר, נקרא בפנים, שהקללות של פרשת כיסובוי אינן חמורות כל כך, שנאמרו רק בלשון יחיד, לא בלשון רבים, וגם הקללות של פרשס קיסובוי, מוישה רבינו אמר אותם. הקדוש ברוך הוא ציווה למוישה רבינו שיאמר אותם. מה שאין כן, הקללות של פרשס קיסובוי, הקדוש ברוך הוא עצמו אמר אותם דרך גרונו של משה רבינו. לכן הם חמורים יותר. לכן אם של פרשס קיסובוי לא מפסיקים, בקללות של פרשס כיסובוי אפשר להפסיק. אף על פי שאפשר להפסיק בקללות של פרשס כיסובוי, אומר שולחן ערוך, אף על פי כן נהגו שלא להפסיק בהם. וכן נוהגים שלא לקרוא אחד בשמו לעלות אלא קוראים מי שירצה. לא קוראים למישהו יעמוד לפרשת הקללות, אלא קוראים באופן כללי. מי שירצה שיעלה לתורה. למה? למה לא קוראים למישהו בשמו? אומר רבי שנבועדה שמא לא ירצה לעלות אותו שיקראו ויבוא לקוץ בתוכחות, אולי, ירצ, אולי, אולי ירצה לבוא. אז מה כן קוראים למי שירצה? מה הכוונה? אומר רבי יורא לוחה, לכאורה הכוונה היא שקוראים מי שרוצה יעלה לתורה. אומר רבי יורא זה לא נכון. צריך לומר שקוראים למי שרוצה הפשט הוא מי שסיכמו איתו מראש. מי שסיכמו איתו מראש שהוא יעלה, אותו קוראים. אבל לא קוראים סתם לאדם, כי אולי הוא לא ירצה לעלות. ואז הוא יבוא לידי מכשול. שמונה פסוקים אחרונים שבתורה אין מפסיקים בהם, אלא היחיד קורא את כולם. שמונה פסוקים אחרונים שבתורה לא מפסיקים בהם, לחלק אותם לשני קרואים, אלא קורא אחד קורא את שלושת שמונת הפסוקים. מה יש מיוחד בשמונת הפסוקים הללו? שני ביאורים נאמרו במשנה הברורה. או שאת אותם שמונה פסוקים יהושע בן נון כתב, או שמוישה רבנו כתב אותם בדמע, את השמונה פסוקים האחרונים. אז לכן כיוון שהם השתנו משאר ספר התורה, לכן עושים בהם איזשהו שינוי, והם מעלים לתורה באותם פסוקים רק עולה אחד ולא שתיים. כי יש מיוחד בפסוקים האלו, שאו שיהושע כתב אותם, או שמוישה רבינו כתב אותם בדמע ויומוס, מוישה עבד השם וכולי.